כמה טוב שבאתם, אני אלה אלוש, והיום בסרטון אני מדגימה איך אני מוציאה גזרה מבגד שקיים. אני נמצאת באיזשהו פרויקט שקשור בעיצוב תלבושות, ואני צריכה להוציא עכשיו את הגזרה של חולצה טריקו עם צווארון ושרוולים. זאת הזדמנות ממש טובה בשבילי גם להכין סרטון ולהראות לכם בבית איך אני עושה את זה. יש כל מיני שיטות, אבל מצאתי איזושהי שיטה מאוד מאוד פשוטה וקלה, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז את הגזרה אני מעתיקה בעזרת ניילון. קניתי כאן גליל ניילון של בנאים ששמים על הרצפה לפני שעושים צבע, אז הניילון יחסית עבה. ועליו אני הולכת לצייר עם טוש פרמננט, זאת אומרת, הטוש הוא לא נמחק. אני אחתוך לחתיכה מהניילון, חתיכה שתתאים לי לאותה חולצה. אני חותכת את זה עם מספריים. הניילון הספציפי הזה מגיע בשתי שכבות, אז אני גם פותחת לו את השכבה. ועכשיו יש לי יריעת ניילון שאני יכולה לעבוד איתה. את החולצה אני הופכת לצד הלא יפה, כשאני רואה את התפרים. אז נתחיל עם הקדמי, אני פורסת את החולצה. אז אחרי שככה פרסתי את החולצה, אני אמדוד את האמצע, איפה האמצע נמצא, בעזרת סרגל וסיכה. אז אני לוקחת את הסרט מידה ואני מודדת איפה זה האמצע. יש לי פה רוחב 44 סנטימטרים, זה אומר שזה 22 באמצע. אני שמה כאן סיכה. אותו דבר אני אעשה כאן גם באזור של הבצ'כי, 33 לחלק ל-2, 16.5. גם נראה די באמצע. ואולי גם אני אעשה עוד נקודה כאן בקצה. אחרי שיש לי את האמצע, אני יכולה להניח את הניילון. את הניילון אני משאירה לו פה מרווח. אני אניח כמה משקולות, כדי שלא יזוז תוך כדי סימון. ואני אקח איזשהו טוש, ואני אתחיל לסמן את הטיפורים. את הטיפורים אני משטחת לכיוון מסוים, שתמיד הם יהיו לאותו כיוון, שיהיה לי נוח לסמן. הסימון הוא בסוף של התפר, זאת אומרת בקצה של האוברלוק. ואני אתחיל לסמן את החלק התחתון, בדיוק איפה שזה נגמר. עכשיו פה יש גם מכפלת, אז אני אוסיף גם אחר כך את הנקודה של המכפלת. אני מקווקבת את הסימונים, אני לא עושה קו ישר, כי אחר כך הרבה יותר נוח לי לעבור עם איזשהו סרגל וליישר את הכל, או פשוט לחתוך לפי הקו המקווקב. טוב, אז כאשר אני מגיעה לקטע הזה שהוא קצת מקומט, אז אני אנסה לפתוח אותו ולראות לאן הוא רוצה ללכת ואז לקווקב אותו. גם כאן באזור הזה. אני קצת פותחת, רואה לאן הוא רוצה ללכת. כשהגעתי לאזור הזה, אז אני מניחה סרגל, זה בעצם באמצע, ואני אעשה קו ישר. ופה אני כותבת קדמי חולצת גולף שריג. כאן זה כולל את התוספות, אבל פה זה לא כולל בחלק התחתון. עכשיו נעבור לשרוול. את השרוול אני גם מסדרת כמה שיותר ישר שאני יכולה. אני בודקת עם האצבעות שהקו תפר הזה הוא אותו דבר כמו הקו תפר כאן מאחורה. ואני מרגישה שהקווי תפירה הם אותו דבר. אז אנחנו נעתיק את השרוול פעם אחת גם עם כפל בד פה. אם זה היה שרוול שהייתי מרגישה שהקו תפר שלו הוא ממוקם אחר בחלק האחורי, אז הייתי מעתיקה את השרוול משתי הצדדים ומחברת אותם בקו אמצע. גם אם זה פה קצת זז לי, אתם יכולים לראות את הבטן, אני אמשיך בקו ישר. פה אני טיפה מותחת.
כדי שיהיה לי את השפיץ הזה, שאני יודעת שלשרוולים יש. וכאן אני ממשיכה לסמן. כאן זה צריך להיות קו ישר. אז אני אקח את הסרגל, ואתן פה קו ישר. שרוול קדמי ואחורי עם כפל בד. יש לי עכשיו גם שרוול. חותכת באופן גס, אחר כך אני אחתוך את זה מדויק אחד לאחד. עכשיו הגולף, ואחר כך אני אעשה גם את החלק האחורי, כמו שעשיתי את הקדמי. אני רואה שקו תפירה של הגולף נמצא פה באמצע, פה בצד, שזה קצת מוזר. אני חושבת שנשים אותו פה באמצע. בוא נראה עד כמה זה ישר. אני חושבת שזה פשוט מין פס ישר. אנחנו רוצים לקחת את כל החלק הזה ולעשות כפל בד, פלוס להוסיף תוספת של סנטימטר. תוספת לתפר מצד אחד. נשים משקולות, ובאותה שיטה אני פשוט מקווקבת. פה זה בעצם כפול על כפול, אז זה. אני עושה לו צד אחד כאן כפל בד, כאן אני אוסיף לו סנטימטר. אחרי שסיימתי לסמן, קחת את זה, מקפלת את זה בדיוק באמצע. בגלל שזה שקוף זה נוח, ואני בעצם עושה הכפלה. כאן זה כפל בד, וכאן אני מוסיפה סנטימטר תוספת לתפר. יופי, חותכת אותו. הדברים שאני בודקת בשביל שהגזרה תהיה נכונה, זה הקו כתף. אני בודקת כאן את הקו כתף. כמה יצא לי בחלק האחורי, 11.5, ואני מוודא שה-11.5 נמצא גם בחלק הקדמי. פה יצא לי קצת יותר מ-11.5, אז אני משנה אותו ל-11.5 גם. ולוקחת את הקו למקום שהוא רוצה להתחבר. ואז ככה אני יודעת שהקו כתף הוא קו נכון. אותו דבר אני עושה את זה גם בקו של הצד. אני מניחה את החלק האחורי על החלק הקדמי מהנקודה הזאת של הצד עד לחלק התחתון, ומוודא שזה יצא לי פלוס מינוס באותו הגודל, ואכן זה יצא באותו הגודל. הנה זה הקו כתף, קו כתף אני מניחה על קו כתף, וגם עכשיו אחרי התיקון שעשיתי זה באותו האורך. אחרי שעשיתי את כל הגזרות אני יכולה לחתוך אותם ולחתוך את הבד. כל הגזרות הן כולל התוספות, כי כשסימנתי, סימנתי על הצד האחורי עם התוספת של התפר. אז אני לא צריכה להוסיף שום תוספת לתפר בגזרה הזאת. אז הנה זאת הגזרה שהוצאתי מאותה חולצה שהייתה לי. עכשיו כל מה שנותר לי זה לחתוך את הבד לתפור ולוודא שהמידות מתאימות ושהכל טוב. אז זאת השיטה שלי להוציא גזרות מבגד קיים, ניילון, טוש פרמננט, ופשוט לעבור על הקווים, לעשות טיפה שינויים אם צריך אחרי שעושים את הגזרה, כמו שהראיתי לכם שאני עושה. ככה אני עובדת כבר הרבה מאוד שנים, ברגע שיש איזשהו בגד שאני אהבתי ואני רוצה להוציא ממנו גזרה, ככה אני עובדת. מוזמנים גם להירשם לערוץ ולעשות לייק, לעקוב אחריי באינסטגרם לעוד כל מיני תכנים, וכמובן ליצור איתי קשר אם אתם בעניין להגיע לשיעור תפירה או שיעור בעיצוב תיקים. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.